נזכר ונשים לעשות כאן קצת משתמש להם כאן עם הנהגים נסגר רוצים שלושה אגזים צהובים ומתכננים לקחת אותם אליהם צהי לסטפ בינתיים בסטפ הרובוט האדום מספר לא ידוע 1573 כבר שם את האגז הצהוב והצד האדום נסגר ליישב שחקנים במסגר קרוב חברים קרוב לא מספיק 3316 ו-1574 רובוט ראשון ורובוט שני ברית מנצחת ישראל 2014 הם רוצים לשמור על התואר שלהם אוי כמה שהם רוצים נסגר עם פח, דיבק, שני ארגזים בפח נסגר עם לקלו נסגר עם לקלו, דיבק עם אומי בינתיים בצד השני 35 אדומים בלי ברמה של ארבע כמו שאני מכיר אותם תכף ליגי פח חולה אל הגובה הזה ומשלש את ערך הערימה הפך אותה מהערימה של 8 נקודות לערימה של 24 נקודות נסגר פה חמישייה בפח ולודל קדימה נסגר לאט משחרר לאט מייצים רק הפח וזה שלכם שתיים, שלושים, כמה ערימות אנחנו רואים כאן זה לא קרה הרבה היום, שלושה רובוטים שמצליחים לעבור לגובה איזה יופי של משחק יש לנו כאן, שלוש